עלה בידי להרכיב ממשלה שתדאג לכל אזרחי ישראל. שנייה לרופא או לרופאה שצריך לתת טיפול שעומד בניגוד לאמונתו הדתית. כל עוד יש מספיק רופאים אחרים שיכולים לתת. אז את אומרת זה בסדר. הזה, אין לכפות עליו. מה שאורית סטרוק עושה עכשיו עוקב אחרי המודל האמריקאי. יש בדיוק בימים האלה דיון בסופרים קורט האמריקאי של האם יש זכות לאופה לסרב להכין עוגת חתונה לזוג שהוא גיי. זה לא מקרה שהימין הרדיקלי משתמש במשהו שנשמע לכאורה כשייך לשיח הזכויות כדי לפגוע בזכויות של הקהילה הלהט"בית. למה? כי זה יוצר תקדים. ברגע שהתקדים הזה יעבור, אפשר יהיה להרחיב אותו. והם פועלים בצורה מאוד שיטתית ומאוד הדרגתית ומאוד מחושבת כדי לייצר את התקדימים האלה. Did the baker break the law by refusing to make a gay wedding cake? הניסיון לתקוף את הקהילה הלהט"בית היא כמעט תמיד אחד המאפיינים הראשונים של מערכות טוטליטריות. רואים את זה גם בהיסטוריה בכל מקום. חופש המצפון של רופאים ורופאות זה משהו שמוכר גם באתיקה הרפואית. אבל הוא בא בכוונה להגן על מיעוט מפני הריצות של הרוב. ופה מה שהיא עושה זה היא משתמשת במצפון בצורה כל כך מניפולטיבית כדי להכיל את הריצות של הרוב על המטופלים, על מיעוטים, על קבוצות מאוד מאוד פגיעות. כשאנחנו מקבלים את הסימון של קהילה אחת, נרצה או לא נרצה, אנחנו נקבל בהמשך את הסימון של קהילות אחרות, כן? יש את השיר המפורסם הזה של מרטין נימולר, שבהתחלה הם הגיעו כדי לקחת את הקומוניסטים, ולא דיברתי כשהם עצרו את הקומוניסטים, כי אני לא הייתי קומוניסט. בסוף הם הגיעו לקחת אותי, ואז לא נשאר אף אחד שידבר עבורי. עלה בידי להקים ממשלה שתדאג לכל אזרחי ישראל. נתניהו, בישראל חיה קהילה להט"בית, וכל אחד ואחד מחברות הקהילה הם אזרחים ואזרחיות במדינה.